Culture Buzz, שלום. My name is Ishkol Mevo. I was born in Jerusalem. I live here in Ra'anana. I'm reading from my book Homesick. It's a specific scene, an Israeli backpacker meets a Czech girl. They don't have a common language, so they have to listen to each other's inner music. אני רק יודע ששניים מהפספוסים היותר גדולים שלי באהבה, כולל עדי, היו בגלל מילים שנאמרו בזמן הלא נכון. ושהשקט הזה מאפשר לי להקשיב לנינה יותר מלכל אישה אחרת שהייתי איתה. אני מקשיב לנחיריים שלה, כשהם מתרחבים קצת זה סימן שהיא חושקת. לגומות שלה, יש גומות עצב ויש גומות שמחה, כבר למדתי להבדיל. אני מקשיב להליכה שלה, לעצירות הפתע שלה, ומקשיב כל הזמן למוזיקה הפנימית שלה. מה זה מוזיקה פנימית? אהה, מעניין שאתה שואל, כי בדיוק פיתחתי תיאוריה בעניין. כשלא מדברים כל היום, יש המון זמן לפתח תיאוריות. זה הולך כך. לכל אחד יש מוזיקה פנימית בסיסית, שמתנגנת בתוך גופו כל הזמן בווליום נמוך. והיא זו שקובעת את הקצב שבו הוא חושב, אוהב, כותב ומתלהב. את המתלהב למשל הוספתי עכשיו בגלל המוזיקה הפנימית שלי. אם תפסיק לקרוא ותעצום עיניים לרגע, תוכל לשמוע את המוזיקה הפנימית שלך. או את השכנה מלמעלה צועקת על הילדים שלה. בכל אופן, המוזיקה הפנימית הזאת משפיעה גם על סוג המוזיקה החיצונית שאנחנו אוהבים. בדרך כלל אנשים יחפשו מוזיקה חיצונית שתחיה טוב עם המוזיקה הפנימית שלהם. לדוגמה, מי שרוכשת בתוכו מוזיקה מוטרפת, יקנה דיסקים שמתאימים למוטרפות הזאת, שמתאים לה את הרקע המתאים, שמאזנים אותה בלי להתרחק ממנה יותר מדי. מי שהמוזיקה הפנימית שלו מתאפיינת במתח סמוי, יחפש מוזיקה חיצונית שתפרק לו את המתח. ואותו דבר עם בני אדם. אם חשבת שאנשים בוחרים את בני הזוג שלהם לפי מראה, כסף או חוכמה, טעית. דייט ראשון הוא בעצם קונצרט. אנשים אוכלים, שותים, מגישים אחד לשני את הרזומה, אבל בעצם הם כל הזמן מקשיבים למוזיקה הפנימית של מי שמולה. הם רואים אם הם יכולים לנגן איתה, אם האקורדים מתאימים, ורק אז הלב שלהם מחליט. וגם אחר כך, זוגות לא נשארים ביחד בגלל שיש להם שיחות מעניינות, או בגלל שהיא שונה מספיק מאבא שלו, והוא דומה מספיק לאבא שלה, אלא בגלל שהמוזיקה הפנימית שלהם משתלבת לאורך זמן. ואם היא לא משתלבת, אם היא דומה מדי, או שונה מדי, או רועשת מדי, לא יעזור בית דין ולא טיפול זוגי. באיזשהו שלב זה יצרום או לה, או לא, או שלא. כל התיאוריות מתבלבלות ברגליים כשזה מגיע לאהבה.